האיש למיניאטורות מפימו. בשביל לעשות את זה אנחנו זקוקים לחוט מתכת באורך של 12 סנטימטר, לקיסם ולפימו בכמה צבעים שונים שאיתם נצפה את השלד של האיש. אנחנו נתחיל מלקחת את החוט ולקפל אותו באמצע לחצי. הנה ככה קיפלנו לחצי. עכשיו אנחנו ניקח קיסם ונחזיק בקצה של הקיפול, ובעצם זה יהיה הראש שלנו. אנחנו נלפף 2 ליפופים שהם יהיו הצוואר. זה נראה ככה. הליפופים הם צמודים לעיגול. הנה אנחנו נפתח את 2 החוטים ותוכלו לראות את זה טוב. יש לנו 2 ליפופים שצמודים לראש. עכשיו יש לנו 2 חוטים משני הצדדים. אנחנו ניקח חוט אחד מצד אחד ובעצם ניצור את הקיפול של היד. אנחנו נקפל באורך שמתאים ליד, בערך אורך כזה, ואז אנחנו נלפף את זה. וככה נייצר שזה יהיה חזק ומהודק. הנה ככה. אחר כך אנחנו ניקח את החוט השני ונעשה אותו דבר באותו אורך כדי שהידיים יהיו באורך שווה. וגם נלפף אחרי שקיפלנו. הנה זה נראה כך. הנה כך זה נראה. יש לנו בעצם ראש ושני ידיים. עכשיו אנחנו נלפף את הבטן. כמו שליפפנו את הצוואר, נעשה 4 ליפופים. הליפופים צריכים להיות צמודים אחד לשני, כדי שזה ייראה טוב. ויהיה באורך של בטן של בן אדם. הנה כך. עכשיו נשאר לנו 2 החוטים. אנחנו נעשה את הרגליים, נקפל גם באורך שהגיוני לרגל, צד אחד, ונלפף כמו שעשינו את הידיים. נהדק את זה. אחר כך ניקח את החוט השני ונעשה אותו דבר בצד השני. ככה גם מיניאטורות הולכים לעבוד? וככה עשינו משני הצדדים, ואפשר לראות את זה כאן. יש לנו בעצם ראש, רגליים, בטן, רגליים, ויש לנו עודף של קצת משתי החוטים. את העודף אנחנו פשוט ניקח מספריים ונחתוך אותם. עכשיו יש לנו בעצם את השלד של האיש. הנה ככה. הנה זה האיש שלנו. זה השלד. ניקח את השלד של האיש ונצפה אותו בפימה בשביל שהאיש יראה טוב. אנחנו נתחיל מלקחת חתיכה קטנה של פימו בצבע גוף. אנחנו צריכים פימו בכל מיני צבעים. אנחנו נתחיל מצבע גוף לראש של האיש. אנחנו נלוש את הפימו שיהיה רך ונוח לעבודה. אנחנו נלוש אותו שיהיה נוח לעבודה, וניקח אותו, וניקח חתיכה מאוד מאוד קטנה שתתאים לראש של האיש. אנחנו ניקח את השלד ונצפה את הראש של השלד בפימו. הנה כך. עכשיו אנחנו נבחר צבע שאנחנו רוצים בשביל הידיים. זאת אומרת, בשביל החולצה. אנחנו בחרנו צבע לבן, יש לנו איש חגיגי. אנחנו גם את הפימו הזה, אנחנו נתחיל בללוש. הנה, אחרי שלשנו והפימו מספיק רך לעבודה, אנחנו ניקח גם כמות קטנה
ונתחיל לצפות את הידיים של האיש. אנחנו נצפה כמעט עד הסוף ונשאיר את קצות השלד של היד בשביל לשים שם צבע גוף בתור ידיים, אבל כף יד. אבל הנה ההתחלה. הנה ככה. עשינו ציפוי ליד והשארנו את הקצה. עכשיו אנחנו נעשה ככה לצד השני. הנה ככה רואים את שני ידיים. עכשיו אנחנו נעשה את הבטן ואז נעשה את שתי כפות הידיים. הנה ככה נראה האיש בינתיים. עכשיו אנחנו נעשה את כפות הידיים. ניקח חתיכה ממש קטנה של פימו של צבע גוף ונחבר אותה בקצה של השרוול. וככה נעשה גם לצד השני. אחרי שסיימנו אפשר לראות את כפות ידיים והבטן. אנחנו נעבור למכנסיים. בשביל מכנסיים אנחנו נבחר צבע. אנחנו בחרנו צבע כחול ואיתו אנחנו נעשה את המכנסיים. אנחנו ניקח חתיכה יחסית קטנה, נעגל אותה ונחבר אותה לשלד. הנה ככה זה נראה. ואנחנו בעצם כמו עם השרוולים השארנו את הקצוות בשביל לעשות לרגליים. את הכפות רגליים אנחנו בוחרים לעשות נעליים. אנחנו ניקח פימו בצבע שחור תכף ונעשה את זה. בשביל לעשות את הכפות רגליים אנחנו בעצם מקפלים קצת את המתכת שהשארנו ואנחנו מצפים אותה עכשיו בפימו שחור בשביל נעליים. הנה סיימנו את האיש. עכשיו מה שאנחנו צריכים לעשות, קודם כל אנחנו יכולים לעצב עכשיו את הצורה שלו אם אנחנו רוצים שהוא יעמוד, ישב או ילך. אנחנו בחרנו את התנוחה הזאת. אנחנו ניקח את זה ונופה בתנור בטמפרטורה של 125 מעלות למשך 20 דקות. הנה האיש האפוי, הוא קשה, אתם יכולים להאמין לנו. ועכשיו אנחנו ניקח קיסם ואנחנו יכולים לטבול את הקיסם בצבע כשהוא קשה לעשות בעצם את הפנים. לטבול את הקיסם בצבע שאנחנו בוחרים לעיניים ולפה ולעשות. אנחנו לקחנו צבע אקריליק ועכשיו אנחנו מציירים עיניים ופה. דבר שלא אמרנו לפני זה, אבל כשאנחנו עושים את האיש אנחנו יכולים לבחור להוסיף לו כובע או שערות, שאת זה אפשר לעשות בזמן של אנחנו מסיימים את כל האיש ואז אנחנו יכולים להוסיף תוספות. גם את הבגדים אפשר לעצב על גבי בשלב הזה. והנה האיש החמוד שלנו. בהצלחה! שלום, אנחנו נראה פה סרטון בונוס להראות איך עושים שיער לאיש שיצא לנו מהפימו. אנחנו זקוקים לצמר ליבוד, לדבק, קיסם ומספריים. אנחנו נגזור חתיכה קטנה של ליבוד, ניקח אותה, נדביק, נשים דבק, נסדר אותה ביד לצורה שתתאים, ניקח דבק, נשים על הראש, אפשר להיעזר בקיסם בזמן הזה, כדי שלא ידבק ליד אלא להיעזר בו. שמים את הדבק על הראש, ואז לוקחים לוקחים את צמר הליבוד ומסדרים אותו על הראש. אפשר להיעזר בקיסם כדי לסדר את זה בצורה טובה עד שזה יראה לנו שיער טוב לאיש. אפשר לבחור שיער קצר, שיער ארוך, בצבעים שונים. ועכשיו אנחנו לוקחים את המספריים ומסדרים את השפונצים העודפים אם רוצים. עוד דרך שאפשר לשדרג את הראש, שהיא לא בשלב הזה אלא שלב קודם, זה בזמן שעושים את האיש פימו עצמו, אפשר להוסיף מפימו כובע או דברים שכאלה. והנה